אבל זה מצחיק מלדבר על השמדת העולם וזה, לעבור לדבר על הקובייה. אני אגיד לך מה, זה מכניס את הכל לפרופורציה. אז בוא נהנה מהרגעים הקטנים. בוא נהנה מהרגעים הקטנים. גד גניר, שלום לך. הבלוג חפיצים בארץ, אני קראתי את מה שכתבת על הקובייה הזאת, מיד חיפשתי אותה בגוגל, זה נראה לי כמו שעות של הנאה. אז תספר לנו על הדבר הזה. אוקיי, בגדול זה נקרא פיג'ט קיוב, קובייה שהמטרה שלה היא להחליף באמת את כל העטים, את כל הדברים שאתם מתעסקים איתם ביום-יום. לי אישית יש נטייה באמת מדי פעם ללכת לשולחנות של אנשים אחרים, סתם בהיסח הדעת, להרים משהו, לשחק איתו. אבל הרעש עדיין מעצבן. הרי בדרך כלל אנשים שיושבים ליד האנשים שמשחקים עם העט מתחרפנים מהרעש, ופה הרעש לא נפתר, כי אם נשמע עכשיו רעש יש. תשאלי את אשתי, היא מתחרפנת מהרעש הזה. בדיוק. אני יושב עם הדבר הזה. אבל תגיד לה, שמי, זה יביא לנו מיליונים. בגדול אני לא משווק את הדברים. אז זה לא יביא, אשתי, זה לא יביא לנו מיליונים. אז והיא מתחרפנת מהרעש? כן. כי מה, בוא נספר שבעצם כל פאה של הקובייה הזו יש בה משהו מעצבן אחר. כלומר, לנו זה כיף, אבל למי שיושב לידינו. מה למשל? אנחנו רואים גם את הסרטון, יש פה מתג, נכון? יש פה מתג עם 3 מצבים, גולה כזאת ממתכת, גלגלות, יש 5 כפתורים, יש פה מעין ג'ויסטיק כזה. פה אתם רואים בעצם גרסה, מעין משהו שאפשר להגדיר אותו כחיקוי סיני זול של הקובייה המקורית. הקובייה המקורית עדיין לא הגיעה לכל התומכים. שמיוצרת איפה? שמאיפה היא באה? הקובייה המקורית, אני מעריך שהיא מיוצרת בסין, אבל אל תתפסו אותי במילה. כלומר, זה חיקוי סיני של סיני. לא, אבל הם גייסו כסף וגיוס המונים בקיקסטארטר, נכון? ושם אנשים כבר קנו מחירה מוקדמת, והמקורי עולה הרבה כסף. המקורי עולה הרבה כסף, זו שאלה של השקפה. הקובייה הזאת עולה $5, הקובייה החיקוי הסיני. הקובייה המקורית עולה $25. $25. אז אתה אומר, אתה הסתפקת כרגע אני הסתפקתי בחיקוי הסיני שהגיע גם מוקדם יותר. אני יכול לספר לכם שהקובייה המקורית, הרעיון עצמו הוא רעיון שתפס. הוא רעיון שהיה אמור בהתחלה לגייס בסביבות $15,000, משהו כזה. בסופו של דבר הפרויקט גייס $6.5 מיליון. שזה מדהים, כי היית חושב שמישהו, קודם כל עצם העובדה שמישהו חשב על לרכז את כל הדברים האלה ביחד, ושזה יגרוף כל כך הרבה כסף, את ההמונים אחריו. בעיקר זה מצוין לאנשים עם הפרעות קשב וריכוז. לגמרי. בדיוק, לזה זה מיועד. כן, כן. לא שזה פותר משהו. תשמעו, אצלי התופעות שקרו לי אחרי שהתחלתי לשחק עם הדבר הזה, קודם כל הפכתי להיות בן אדם נורא מעצבן עם רעשים שבוקעים ממנו. בניגוד לקודם. אבל לפחות רעשים מגוונים, כי יש גם רעש כזה וגם רעש כזה, ויש הרבה. נכון, אבל בגדול זה גורם לך להפסיק לעשות דברים אחרים. למשל, לשחק עם עטים. למשל, אני יכול לספר לכם שהטלפון שלי בסוף היום נשאר עם יותר אחוזי סוללה. והדבר הבא, סטארט-אפ שיעשה גאדג'ט של פצפצים. שלא נגמרים. יאללה, עוד קרדיט לרעשים.